וואו! Where is the moon? איזה יום! איזה יום יפה! hungry to דם. To דם? דם. מה זה נגע לי בגבה? מה? בעורף? מה? לא! לא! לא, אני נכנס! לא, אני עדיין בחיים! זה הרוצח! זה גרמן! זה גרמן! גרמן רחב מספר! בן, תעזר לי! תעזר לי פרקור! והפרקור יציל אותנו! לא נראה לי הלך. מה זה? לא, בכלל לא שמעתי את המוזיקה נראה לי. נגמר. בוא נראה איך זה יצא.